שלום לקוחות יקרים, אנחנו זרם מים הנדסה. היום אנחנו שוב פעם בעוד סרטון העשרה. היום אנחנו נדבר על מצופים שנמצאים בבורות ביוב, במאגרי מים. אנחנו נדבר על מצוף למים נקיים, מצוף חשמלי. יש לו כבל חשמל, עובד בדרך כלל על 24 וולט. יש לו כאן 3 גידים. למי שלא הבין את הסיבה, בעצם הוא יודע לעבוד בשני מצבים, או normally close או normally open. בעצם כשהמצוף למטה יכול לתת פקודה, או כשהוא למעלה יכול לתת פקודה. אלה שני מצבים שאפשר להשתמש עם המצוף. יש לו כאן משקולת שהיא חשובה להתקין אותה על המצוף בזמן ההתקנה. המצופים האלה נפוצים בעיקר לפיקוד במאגרי מים, בעצם מים נקיים. כאן אנחנו רואים מצוף אחר שמיועד לביוב, והצורה שלו בצורת אגס לטובת השמנים והכימיקלים שנמצאים בבורות ביוב. הוא יותר מתאים גם בצורת האגס שלו. שניהם בעצם מצופים מיקרו סוויץ'. מה זה אומר? זה אומר שיש בפנים ג'ולה עם פחית חשמלית, שברגע שהג'ולה מתהפכת היא בעצם יוצרת מגע ומשדרת סגירת מעגל החוטים, גם במצוף הזה וגם במצוף הזה. אנחנו היום משתמשים גם ברגש הידרוסטטי, הרבה יותר מתקדם מהמצופים. הרגש ההידרוסטטי בעצם לא עובד על פעולה מכנית, הוא טבול בתוך המים, אפשר לראות אותו. זה רגש אלקטרוני, רגש גובה, נקרא הידרוסטטי. הוא טבול בין אם במאגר מים נקיים או בבורות ביוב, והוא יודע על ידי מתח של 4 עד 20 מיליאמפר לשדר את גובה הנוזל בתוך הבור או המאגר. אנחנו מקבלים בסנטימטר על גבי הלוח בצג דיגיטלי את גובה הבור והמאגר. העניין בבורות ביוב למשל, שמצופים מתיישנים, לפעמים המצוף לא נותן פקודה כמו שצריך ואז גורם לתקלה. מה גם לפעמים הוא תופס תקלה בזמן העבודה ואז גורם לבעיות או לשריפה של משאבות. במים נקיים כמובן גם במאגרים אנחנו פוגשים כל מיני גלישה של מאגרים, וזה בגלל מצוף מקולקל שלא בדיוק נותן מגע או פקודה. אנחנו חוזרים שוב פעם למצוף ההידרוסטטי שיודע לעשות את העבודה נאמנה, מאוד מאוד אמין. מי שמכיר בעבר עבדנו גם עם רגשים אולטרסונים שהיום פחות עובדים איתם. היום זה הדבר. אנחנו עובדים היום עם הרגש הזה, ההידרוסטטי. הוא יודע להיות טבול ולקרוא לנו את הלחץ ולתת פקודות עם 0 תקלות. בנושא של ביוב עוד דבר אחרון, לפעמים מתיישב מגבון או נייר טואלט על המצוף ולא נותן לו אפשרות להתהפך. וזה גם יכול לגרום לבעיה. כאן בהידרוסטטי אין לנו את הבעיה הזאת. אנחנו פשוט בכל זמן נתון מקבלים את גובה המאגר. כמובן שבלוח שאליו מחובר הרגש ההידרוסטטי, אנחנו קובעים את גובה המים הרצוי או את גובה הנוזל הרצוי, ואם זה בביוב אנחנו קובעים בלוח את גובה השאיבה. מוצר פתרון אולטימטיבי לנושא של ביוב ומים נקיים. אתם מוזמנים להתקשר, מוזמנים לקבל שירות. אנחנו הכתובת לתת לכם עזרה וידע. תודה רבה מזרם מים הנדסה.